הלוויה היא זו שצדה את הטרף ודואגת למזון בעוד שהאריה נח לו. מאמי, אני מכינה פסטה. הבילוי האהוב של הלוויה בשעות הפנאי הוא זמן איכות עם חברותיה הלוויות. מאמי, אל תשכח שהיום קבעתי ערב בנות, אוקיי? בטח מאמי. הלוויה מאוד קנאית לטריטוריה שלה. אריה חכם יודע את הגבולות שלו ולא פולש לשטח שלה. יורך, אני שונאת שאתה נכנס לי פה למטבח, שום דבר לא במקום. הלוויה היא בעלת מזג חם, והיא מפעילה את האריה שימלא אחר הוראותיה. ותרים את הגרביים המסריחות שלך, הם בכל פינה בבית. כבר מאמי. אחד הטריקים שהאריה משתמש בכדי לרצות את הלוויה ולחזר אחריה הוא ליקוק ראשה של הלוויה, וזה תמיד עובד.